כולנו רוצים להיות מאושרים. אנחנו רוצים להיות מאושרים בבית, ואנחנו רוצים להיות מאושרים בעבודה, ואפשר לומר שהאושר הוא שאיפת חיינו. אז אם כולנו רוצים להיות מאושרים, למה אנחנו לא רואים עלייה עקבית ברמת האושר לאורך השנים? מדוע למרות ההתפתחויות הטכנולוגיות, החידושים בתחום המדע והרפואה, והעלייה חסרת התקדים ברמת החיים, אנחנו לא רואים עלייה מקבילה באושר? ובכן, היום אני רוצה לספר לכם מה אני חושבת בעניין. ואני רוצה לדבר על גורם אחד מרכזי שאני מאמינה שהוא גורם מעכב אושר. אני מאמינה שאם נכיר את הגורם הזה ונבין איך הוא עובד עלינו, נוכל לייצר שינוי משמעותי באושר שלנו לטווח ארוך. אז מה מונע מאיתנו להיות מאושרים? אם חשבתם שגנטיקה זה העיקר, אז מסתבר ש-50% מרמת העושר שלנו נובע מהגנים שלנו. ואם חשבתם ש-50% הנותרים נובעים מתנאי חיינו, כלומר, באיזה בית אנחנו גרים, כמה חדרים יש בו, איזה רכב, איזה השכלה, איזה מקצוע, אז מחקרים מוכיחים שרק 10% מרמת העושר שלנו נקבעים על ידי תנאי חיינו. ובכן, מסתבר ש-40 אחוז, וזו ואלה החדשות המעניינות והטובות, 40 אחוז מרמת האושר שלנו נקבעים הלכה למעשה על ידי שני דברים. האופן שבו אנחנו חושבים והאופן שאנחנו פועלים בחיים. אז בואו נראה כיצד המחשבות שלנו משפיעות על האושר שלנו. אני רוצה לעשות איתכם תרגיל מחשבתי קטן. אני רוצה לבקש מכם, לחשוב לרגע על השבוע שעבר עליכם ולחפש שם אירוע חיובי קטן, נחמד, שעבר עליכם בעבודה או בבית, משהו שגרם לכם לגאווה, לסיפוק או לשמחה. ועכשיו אני רוצה לבקש מכם לחשוב לרגע לעצמכם כמה זמן האירוע החיובי נשאר בתודעה שלכם, במחשבות שלכם. ועכשיו אני רוצה לבקש מכם לחשוב על אותו שבוע אבל לחפש פה אירוע שלילי, אירוע שגרם לכם בעבודה או בבית, לכעס, תסכול, דאגה. ועכשיו תחשבו לעצמכם כמה זמן המחשבה הזאת נשארה בתודעה שלכם. ובכן, מחקרים מראים שיש הבדל מאוד גדול בין האופן שבו אנחנו קולטים אירועים חיוביים, לאופן שבו אנחנו קולטים אירועים שלילים בחיים שלנו. כשמגיע אירוע חיובי, אנחנו חווים היי, מאוד נחמד, אבל אז יש ירידה מהירה והתפגגות של האירוע מהתודעה שלנו. זה לוקח דקות ספירות וזה נעלם. מה קורה בעולם של חוויות שליליות? או, זה סיפור אחר לגמרי. כשחוויה שלילית עוברת עלינו, אנחנו מתעסקים איתה ואנחנו חופרים בה ואנחנו מפרקים אותה ומרכיבים אותה מחדש וזה... כבד וזה דרמטי וזה גדול בתודעה. לתופעה הזאת בפסיכולוגיה קוראים הטיית השליליות. הטיית השליליות היא כל כך חזקה כמנגנון פסיכולוגי עמוק בתוכנו, עד כי אפילו אם נקבל סדרה של מחמאות על משהו טוב שעשינו בעבודה, אבל לצד המחמאות נקבל ביקורת אחת קטנטונת. התודעה שלנו תיקח את כל המחמאות האלה, והמחמאות יחליקו מהתודעה כמו מטפלון. אבל הביקורת האחת, הקטנטונית הזאת, תידבק בנו כמו ולקו, ולא נוכל להשתחרר ממנה. זה ייקח הרבה זמן, דקות, שעות, ימים, שבועות ואולי יותר. ההטיית השליליות היא כל כך חזקה, היא גורמת לחוויה של המחשבות, לגדול עוד, השלילי גודל וגודל. <אח> כמו סטודנטית שניגשה אליי אחרי שהרגישה לא, שלא הצליחה כל כך במבחן, אמרתי לה, לא נורא. מקסימום, אני בטוחה שתצליחי במועד ב'. היא אמרה לי, דינה, את לא מבינה. אם אני לא אעבור את המבחן... אני לא אעבור את הקורס, ואם אני לא אעבור את הקורס, אני לא אעבור את התואר, ואם לא יהיה לי תואר, אז לא יהיה לי מקצוע, ואם לא יהיה לי מקצוע, אז אני לא אתחתן, ואם אני לא אתחתן, אני אמות לבד עם עשרים חתולים. מחשבה אחת גוררת מחשבה שלילית יותר דרמטית, ואנחנו לאט-לאט מתנתקים מהמציאות, ואנחנו עוברים מסיפור. לדרמה, למלודרמה ולטלנובלה. וכל אותה עת אנחנו רוצים ושואפים להיות מאושרים. עכשיו, צריך לזכור, הטיית השליליות זה בהחלט מנגנון חשוב, זה מנגנון הישרדותי חשוב עבורנו. אנחנו הצאצאים של אותם אבות קדמונים שידעו לנטר את הסכנות ולטפל בהם ביעילות. מפעל. בעוד שהטיית השליליות היא מצוינת להישרדות שלנו, היא עושה שמות בניסיונות שלנו להיות מאושרים. אז מה עושים? איך מתמודדים עם הטיית השליליות? ובכן, אני רוצה להציע לכם שני תרגילים שאתם יכולים לעשות. תרגילים מאוד פשוטים, אבל אנחנו יודעים שהתרגילים הפשוטים האלה, יש להם אפקט מעולה ומאוד מאוד יעיל בהגברת העושר לטווח ארוך. התרגיל הראשון שאני רוצה להציע לכם מבוסס על מחקר של מרטין זליגמן, המייסד של הפסיכולוגיה החיובית, והוא עוסק בהכרת תודה ביום-יום. על בסיס המחקר הזה אני רוצה להציע לכם, כל לילה לפני השינה, במקום לחשוב על טרדות שנובעות מהיום שעברתם, תחשבו במקום זה על שלושה דברים חיוביים שקרו לכם באותו יום. זה לא צריך להיות משהו דרמטי, לא אה, הישגים יוצאים מן הכלל, דברים פשוטים וקטנים של היום-יום. המחקר של זליטמן הראה שכשאנשים מתרגלים שלושה דברים טובים שהם חוו ביום במהלך שבועיים, רואים עלייה משמעותית ברמת העושר לאורך זמן. והנה התרגיל השני שאני רוצה להציע לכם. התרגיל הזה מבוסס על מחקר שאני עשיתי עם הדסה ליטמן עובדיה. אנחנו עשינו בהשראת מרטין זליגמן משהו דומה, אבל התייחסנו ליום שמגיע ליום שמחר. על בסיס המחקר הזה אני רוצה לש... שתעשו את הדבר הבא. לפני השינה, דומה מאוד. במקום לחשוב על רשימת המטלות שיש לכם למחר, תחשבו על שלושה דברים טובים שמחכים לכם מחר. שוב, זה יכול להיות משהו פשוט, פגישה עם חבר, אה, הליכה לצאת עם הכלב לטיול, ארוחה משפחתית. המחקר שלנו הראה שאנשים שמתרגלים ציפייה חיובית למחר, מצליחים להוריד את רמת השחיקה, מורידים פסימיות ומרידים אמוציות שליליות לאורך זמן. ועכשיו, אני רוצה לקחת אתכם, עם כל התובנות האלה, לעולם הארגוני. עכשיו, כמו אנשים, כך ארגונים חווים הטיית השליליות. וגם שם העיקרון היסודתי הוא חשוב. אבל תחשבו מה קורה לארגון שהטיית השליליות נכנס עמוק עמוק לתוך התרבות הארגונית. בארגונים כאלה מבטלים חוזקות, לא מתעסקים עם הצלחות והישגים, ומתמקדים מאוד בבעיות, פערים, מחדלים. לא פעם מגיע אליי עובד שאומר לי, תשמעי דינה, אני מרגיש שהמנהל שלי לא מכיר אותי, הוא לא יודע כמה אני משקיע וכמה אני תורם, והוא רק פונה אליי כשיש בעיה או טעות. אז מה עושים? איך אנחנו יכולים לשנות את התפיסה הזאת? האם יש אופציות אחרות? ובכן, אני רוצה לספר לכם על חברה קטנה שלמדתי להכיר אותה לא מזמן. החברה היא חברה שהיא חלוצה בעולם בארצות הברית לשיווק נעליים אונליין. המנכ״ל של החברה, בחור צעיר בשם טוני שיי, החליט לייסד את החברה שלו על בסיס פסיכולוגיה חיובית. אצלו, בארגון, לצד המנכ״לים המסורתיים, סמנכ״ל שיווק, סמנכ״ל מכירות, יש סמנכ״ל עושר, CHO. Chief Happiness Officer. <אח> המנהלים בארגון הזה מאמינים שאם הם רוצים עובדים מצוינים, אם הם רוצים עובדים שייתנו שירות עם חיוך, צריך לתת להם סיבה אמיתית לחייך. המנהלים האלה מאמינים שצריך ליצור תרבות ארגונית שמעודדת עושר, שמעודדת הנאה ושגשוג של עובדים. ובכן, מה אפשר לעשות? איך אפשר לקחת את הנתונים האלה? והשאלה היא עוד שאלה חשובה, האם זה ק... כלכלית יעיל? האם כדאי לנו להשקיע באושר של העובדים שלנו? ובכן, התשובה היא כן, אסטרטגית האושר של טוני שי עובדת. החברה הזאת היא חברת זאפוס, עשור לאחר הקמתה, היא נמכרה לאמזון ב-1.2 מיליארד דולר. ההכנסות שלה כל שנה... עומדות על מיליארד דולר, וטוני שי עדיין מנכ"ל החברה, עדיין עובד באופן ספייס יחד עם כל השאר העובדים, ועדיין לוחם עושר מושבע. אז מה אנחנו יכולים לעשות בתוך הארגונים שלנו? לדבר על חוזקות, להכניס שיח על חוזקות לתוך הארגונים, לחגוג הצלחות קטנות וכגדולות, לנתח מה מאפשר לנו להיות במיטבינו בעבודה. העושר, הוא לא מקום שאליו אנחנו מגיעים. זה לא חבילה שאנחנו מקבלים, אלא זו תוצאה של העשייה שלנו. מחשבה, מחשבה, פעולה, פעולה. אנחנו לא יכולים לחכות שאראלה תתקשר, שהבוס יגיע חייכן לעבודה, ושהבעל סוף כל סוף ישתנה, או שהילד יסדר את החדר. אנחנו צריכים להתעורר ולקחת אחריות על האושר שלנו, להבין שזה בידינו ורק בידינו. ואנחנו יכולים לייצר שינוי, באמת, פעולה אחר פעולה, מחשבה אחר מחשבה. אז אני רוצה להזמין אתכם הערב להתחיל בדברים הקטנים, לחשוב על שלושה דברים טובים שמחכים לכם מחר, לחשוב על שלושה דברים טובים שקרו לכם היום. תכירו את החוזקות שלכם, תדברו עליהן, תיתנו מחמאות מאוד נדיבות לאחרים, תסתובבו פחות ככה. וקצת יותר ככה, תייצרו ולקרו לחיובי, ולקו לאושר. אם נעשה את זה, נוכל לייצר עבור עצמנו ועבור הארגונים שבהם אנחנו עובדים אקולוגיה של אושר, ונגשים את מטרת חיינו להיות מאושרים. תודה רבה.